פרשת משפט סימן שינסטט נבאר את פרטי הדינים של פרה מעוברת או שנזקה או שנזיקה. פרטי המקורות הדינים האלו בגמרא בבא קמא דף ממבב מודלף מתחיל עם המשנה של שור שנגח את הפרה ונמצאו בורה בצידה עד דף ממזיין המודלף, ומובאים פרטי הדינים של פרה מעוברת שהיא מעורבת בנזק, ונחלק את זה לשלוש חלקים. החלק הראשון זה יהיה כשהפרה המעוברת מזיקה, הכוונה על פרה תמה שהיא מזיקה, האם ואיך ניתן לגבור מבלדה גם כן. הכותרת השנייה זה יהיה כשהפעם הפרה המעוברת הוזקה ונמצאו ברה בצידה, ולא יודעים אם הוזק מכוח הנגיחה או בגרמה. והחלק השלישי זה יהיה איך לשום את הנזק הזאת, הזה של הפרה מעוברת שהוזקה. נתחיל עם הראשון, הנושא הראשון זה אם הפרה מעוברת הזיקה. צריך לדעת שעובר ירך אמו ונחשב הוולד כעבר מהבהמה המזיקה עצמה, וממילא נוכל לגבות ממנו. מתי צריך לגבות ממנו? אם אין מספיק ערך באם לגבות, נוכל גם לגבות מהוולד, או שיותר פשוט, שברכה האם נוכל לגבות גם כן את הוולד. לעומת זאת, בצד תרנגולת היא נחשבת כפרשה, זאת אומרת כדבר מובדל ומופרש מגופה, ולכן לא גובים, אם תרנגולת הזיקה, לא גובים מביצתה. והנה מילי כשנגמרה, אבל אם היא עדיין מעורה בגידין ומשלל של ביצים, אז זה נחשב כגוף התרנגולת וגובין אמנה. הרמו מביא את זה בשם יש אומרים, למעשה זה המגיד משנה, אבל לא מצאתי מי שחולק בזה. הדברים נכונים ופשוטים, נכונים לכל דבר. כך גם כן מלכות בשר בחלב, למי שיודע. אם יש ספק, עכשיו נתחיל, נמשיך, שהבהמה הזיקה, הפרה מעוברת, אבל יש ספק אם ילדה קודם שנגחה או אחרי שנגחה, אז הדינו שאין גובין מספק מהוולד, שהמשנה, שכתוב במשנה שגובים רבייה מהוולד, זה מה שהיה כתוב שם בזה, אז זה רק על בדי סומכוס שממונותל בספק חולקין. אבל אנן קיימן שמוצאים לחברו עליו הראיה, ואפילו בו מודד באגם ואין כאן מוחזק, אבל בכל זאת הולכים לפי מורי קמה. ויותר מזה, אפילו טוען הניזק בריא והמזיק שמה, קיימן דה לאו בריא עדיף נגד מוחזק כמובן. החלק השני של הסימן הוא אם הוזקה הבהמה המעוברת, זאת אומרת ששור נגח את הפרה ונמצאו ברה בצידה, ואין ידוע אם מי שנגחה ילדה ואז הוא חייב, או עד שלא נגחה שהיא פעילה נגיד מחמת פחד, אבל בכל זאת הנסיבה לחייבת בעל השור לחייב, כי זה רק גרמה דה בהמה. אגב, יש לי ספק אם בגרמה דה בהמתו, כי אגב נהיה שמוב בידי שמיים לשלם, לא מסתבר שיהיה חיוב, אני לא יודע. ואין זה אלא בגרמה דה בהמתו. אז ממילא, הכלל הגדול בדין, המוציא וחברו עליו הראיה, ולא יצטרך בעל השור לשלם על הוולד. ואפילו אם הטוען הניזק בריא והמזיק שמה, הניזק מגיע ואומר, אני ראיתי שהוא הזיק, והמזיק הוא שמה. בכל זאת הוא פתרום לשלם, כנל, כי בריא ושמה, לאו בריא עדיף. ולא אומרים בחיי גבנה, משהו ילם. מחויב שהוא שנוכל להישבע משלם. הרי יש פה שאלה, צריך להעמיד את השאלה לפני כן, לפני התירוץ. יש פה, נמצא שהניזק אומר שאתה הזקת לי טעים את הפרה ואת הוולד, והמזיק אומר, תשמע, הפרה כן, הוולד לא. ממילא יש פה מחויב שבועה, מועד במקצץ, ומחויב שבועה שאני יכול לשבוע, כי עיקרון הוא צריך לשלם, ואנחנו פותרים אותו משתי סיבות. הסיבה הראשונה, אין חיוב שבועה בכנסות. הרי כשאני משביע אותך, זה כדי שאתה תודה. אם אתה תודה, אתה תהיה פטור, כי מועד בכנס פטור, לא מחייב על פי עצמו. ממילא, אז אנחנו פותרים אותו. זה מובא בתור, וזה גם כן בסמה, על פי התוספות, וגם השח בהתחלה. יש עוד תירוץ נוסף שנאמר על השאלה הזאת, שלא אומרים מתוך שנראה שהרבה משלם, שזה שם טוב, שלא היה לנדבה לידה. המקור זה מובא בתוספות בשם הרי, והגאות השרי, וגם הנמקי יוסף, והמקור לזה זה התוספות דף ממבב, עין שם, שיש הגעת הגרה, שעושה מזה, מביא מזה מחלוקת ראשונים בנושא. הנפקי מידה בין שתי התירוצים, אם זה בגלל שלא משמין בכנסות, או זה בגלל שלא אומרים, לא אומרים מתוך שנראה שלם בשם הטוב, נפקי מידה תהיה בין אחד כשהמזיק שור, כשהמזיק הוא שור המועד. אם המזיק הוא שור המועד, שעכשיו הוא משלם מן העלייה, זה כבר לא כנס, ואז נמצא שהניזק תובע, שאתה חייב לי, תן נזקים, ואתה מודה לי רק כן אחד, יש פה מחייב שונה שלך לשווה, אולי ישלם, אז זה כבר לא כנס, מצד שני, זה שמה טוב. השח עומד עוד על נקודה נוספת, אולי נפתור פה משבוע ממילא מסיב אחרת, כי זה אילך, והתשובה היא, אין כאן אילך עדיין, היות וזה עדיין מחוסר שומה, אז נכון שהשור נמצא פה, בוודאי שיהיה לך חלק מתוך השור, ואתה עוד לא יכול לקחת אותו, כי צריך לשומות. עוד ענף מתוך הכותרת הזאת של אימוזקה בהמה, מה קורה עכשיו שהניזק יודע, טוען ששני מוזקו, האם הוא יכול לתפוס את השור כנגד את הנזקים או לא. נעשה הקדמה לפני כן, הקדמה כללית, שיש מחוקת ראש ורמה באיזה כנס ניתן לתפוס, וזה דברים ברורים ומוסכמים, שלדעת הרמה על כל פנים אפשר לתפוס כל כנס עד כדי דמיו. נמצא לפי זה שחצי נזק על כל פנים ודאי שאפשר לתפוס אותו גם לפי הרמה, והראש סובר יותר מזה, כל כנס זה בג
כתר רבי דין ג'נין, שזה פרק ראשון, שמה מבואר העניין הזה, ואפילו כפל, ואפילו 4 ו-5 גם כן יכולים לגבות על ידת הראש, ולא לפי הרמה, ועל כל פנים פה, ממילא, בוודאי שאם יש עדים על הנגיחה, בוודאי שבעל, ואם יש עדים על הנגיחה ואין עדים על התפיסה כמובן, אז לכל הדעות, לדת הראש כמו לדת הרמה, יוכל הנזק ללכת ולתפוס את השור. אבל כאן יש פה, התור מביא מחלוקת נוספת, כשאין עדים בכלל על הנגיחה. אין, אנחנו לא יודעים אם נגח או לא נגח, רק שהנזק אומר, אני ראיתי את השור שלך מזיק ומזיק את שניהם. האם הוא יוכל לתפוס שלא בפני עדים? בזה הרמה בחיי גוונה אומר שהוא לא יכול לתפוס, כי הרי אתה יכול לתפוס רק אם יש בכוח חיוב כנס, זאת אומרת יש עדים, כשיהיה בדין נוכל להוציא את הכסף, אז יש בעצם חיוב כנס על קופנים בכוח. אבל פה, כשאין שום עדים, אז לעולם לא תוכל להוציא את הכנס הזה, וכתיסי תוכל לחייב אותו. זה דת הרמה ודת השח שעובר שלא מפתאום. בכל זאת ניתן לתפוס, כי סוף סוף יש חיוב בעצם, והבדיני שני נפשי יכול לתפוס. השח מאיר פה שסוף סוף הוא שואל שאלה כללית, איך מועילה תפיסה בכנס בעצם? זה השאלה שלו, שהרי תמיד אני הולך פה במקרה הזה, ובפרט שאין עדים, כן, בוא נגיד, פה זה יותר קל, אין עדים, כן, נראה זה דווקא פה שהוא שואל, שאין עדים על הנגיחה עצמה, אלא מה הראש שובר שיכול ללכת לתפוס את הנזק, כן? אבל אם אין עדים, נמצא שכשאני אתפוס, סוף סוף יוכל הנזק ללכת לבית דין הגדול, ולהודות בכנס, ובודד בכנס פטור, ומוכח מהראש שהדין הזה הוא לא קשור בגלל שבזמננו אין ממילא בתי דינים, אלא זה גם בזמנם גם כן יכל לתפוס. והשח מחדש פה סברה שצריכה הסבר, התפיסה שלא בעדים זה מכוח מיגו, כן? מיגו שיכול להגיד לאדם, וזה נחשב כמו עדות, וממילא אחרי שיש כבר עדות שאתה חייב כי תפסתי במיגו, זה כאילו שתפסתי בעדים, אז כבר לא שייך אחר כך להודות אחרי שכבר באו עדים כדי לחייב אותך. טעון הסבר בסברה על כל פנים, עיין בפתחי תשובה מביא בשם הדגול מרבבה שהוא מקשה, אם כן למאן דאמר בודד מכנס ואחר כך באו עדים חייב, שהוא לא מחייב עצמו בקרן כמו שהוא מובא ברמב״ם כמדומני פרק ג' הלכה ט' בגניבה. אז אם ככה נמצא שתמיד יוכל לתפוס לאחר שהודה, הרי סתם כשאתה הולך, הזקתי לך, אתה הולך ומודה לבית דין, לדעת השח אני אוכל לבוא לתפוס כי זה מודה מכנס, אבל אחר כך באו עדים, כי התפיסה שלי שלא במקום, במקום עדים, זה נחשב כאילו שבאו עדים וחייבו אותך ומתרץ, ומילא זה נחשב שיש עדים שבאו אחרי הוידוי שלך, ומתרץ הדגול מרבבה שבאמת זה לא נכון, כי כל מודה מכנס ואחר כך באו עדים הוא בעצם הוא פטור, כי הוא יודע בכנס, וכל מה שכתוב שם ברמב״ם זה רק אם לא חייב עצמו בקרן, גם אם לא חייב עצמו בקרן, חוץ מתשלום 4 ו-5, ולא נכנסתי לעומק להבין מה שקורה פה, רק ציטטתי. עכשיו, החלק השלישי של הסימן הזה הוא קשומת הנזק. כשהוא מזיק פרה מעוברת ומתה, פילה ומתה. אז פה, יש פה שני דברים שצריך לשלם כעיקרון, את הפרה ואת הוולד. אז פה לא אומרים לשום כל אחד בנפרד כמה שווה פרה וכמה שווה הנפל, הוולד שמת עכשיו. כי סוף סוף הוא הזיק פרה מעוברת, ואז הוא צריך לשלם מה שהזיק. זה הפרה מעוברת, זה גמר מפרשת בדף מם זין עמוד א'. דין נוסף, אם היה הוולד של אחד והפרה לאחר, אז איך יחלוקו את דמי הנזק? אז כמובן, יש דמי הפרה לבד. לפרה, דמי הוולד לוולד, ללא שום ספק, לבעל הוולד, אבל יש כאן שני דברים שצריך לעמוד עליהם, זה השומן הפרה והנפח שלה. הרי כל מה שהפרה תהיה יותר שמנה ותראה יותר שמנה, היא תהיה שווה יותר. השומת הדבר הזה זה הולך ככה, מה שממש שייך לשומן הבהמה, גם אם זה הגיע בגלל שנתעברה, אבל סוף סוף זה לא הוולד היום שנותן את השומן הזה שייך לבעל הפרה. לעומת הנפח, שזה רק חיצוני וזה נראה, ויש לנו פה שני גורמים שגורמים לתוספת הכסף הזה, אז פה יחלוקו בשבח המיוחס לנפח. מפה ניתן ללמוד גם כן, כשיש לך שני גורמים, זה דין כללי, כאילו, שנקרא בעלות בתולדתו. אם אני גורם לשבח מסוים בעולם, ואתה גם גורם לשבח בעולם, אז שנינו גורמים לאותו השבח שהוא יגיע לעולם, דין הוא שיהיה שייך לשנו, ואנחנו נתחלק בו.